אנחנו רוצים לחזור כעת 19 שנים לאחור. החל מאתמול, מוצאי שבת, החלו אירועי הזיכרון להירצחו של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, ואנחנו רוצים לשוחח על סוגיה שתורדת אותנו קצת אחרי הרצח וממש עד ימים אלה. הרבה מאוד שאלות סביב הרצח לא הגיעו לידי פתרון סביר ומניח את הדעת. איתנו על קו הטלפון כדי לשוחח על העניין הזה הדוקטור אורי מילשטיין, שלום לך. שלום וברכה. אתה כתבת את הספר עב הכרס וכפול הכרך, דרך רבין ומורשתו. בספר שלך אתה גם מקדיש פרק מיוחד לאירועי אותו לילה וניתוח הנתונים שהראו שם והשאלות. אתה באופן עקרוני לא מתומכי הקונספירציה באופן אישי, אבל אתה מתייחס לשאלות שהם מעלים ואלו בכבוד, אתה לא מהדוחים אותם ככה כלאחר יד. ואותך אני רוצה לשאול דווקא מתוך הנקודה הזו, גם כחוקר, גם מי שהעריך לא מעט במשנתו של רבין וגם בנושא הזה של הלילה הזה, וגם כמי שכמו שאמרנו לא קונספירטור, איזה שאלות נשארו לנו מאז פתוחות? נשארו הרבה שאלות פתוחות. בוא נתחיל קודם כל עם מקומו של אבישי רביב השמפניה הזה. מתברר שאותו שמפניה כבר עשה פרובוקציות לפני זה. זאת אומרת, היו פרובוקציות, למשל בין היתר היה איזה פיגוע וטענו שזה מתנחלים, בסוף התברר שזה אבישי רביב ואחרים, ולמרות שידעו את זה לא הכחישו וכיוצא באלה. זאת אומרת, מה התברר? התברר שאותו אבישי רביב לא סתם היה בשב"כ, במחלקה היהודית שעקב אחרי מתנחלים, שזה גם בסך הכל דבר טבעי וצפוי, אלא הוא גם אחד שעשה פרובוקציות. עכשיו, אותו אבישי רביב היה מקורב מאוד ליגאל עמיר, ואחת הטענות היא שהסית אותו לרצח. זאת אומרת, בין היתר, אם השב"כ מסית את מישהו, את יגאל עמיר או מישהו אחר לרצח, זה כשלעצמו מעלה כל מיני סימני שאלה. והסימן השאלה היא שאחת הטענות לגבי הקונספירציה, אפשר להגיד שיש שתי טענות קונספירטיביות. מה שאפשר להגיד, הקונספירציה הגדולה והקונספירציה הקטנה. אתה התייחסת בהתחלה במבוא שלך לקונספירציה הגדולה, אבל יש גם קונספירציה קטנה שהיא לא פחות רצינית, וזה שלא תכננו לרצוח את רבין, אלא מה תכננו? שיהיה כאילו ניסיון לרצוח את רבין, אבל הוא לא נרצח, וזה יראה, הצליחו למנוע את זה, וזה יראה שהמתנחלים והימין מנסים לרצוח אבל לא מצליחים, ואז כמובן אסור לבחור, זה הרי לקראת הבחירות, אסור לבחור בהם וצריך לבחור במפלגת העבודה וביצחק רבין. זאת אומרת בעצם השב"כ בשירות הפוליטיקה. השב"כ גם קודם היה בשירות הפוליטיקה, ואתה יודע מה, השב"כ בוודאי בשירות הפוליטיקה, כי הפוליטיקה היא זאת ששולטת בהם, היא זאת שממנה את ראשי השב"כ. אז ברור שמשרתים אותה, זה לא יכול להיות אחרת כמו שראשי צה"ל משרתים את הפוליטיקה. וצריכים להיות אנשי המעלה, ראש השב"כ או ראש המוסד או רמטכ"ל צה"ל, שלא ישרתו את הפוליטיקה, וזה לא קרה עד היום וגם בשום מדינה אחרת. אז זה מובן מאליו. עכשיו, כמובן יש גבול, והגבול הוא לא מה שחושבים ראשי השב"כ, אלא מה שחושבים ראשי המדינה. כי אם נגיד בפעמים הקודמות עשו את התרגיל ההוא שאבישי רביב שם ירה במישהו והאשימו את המתנחלים, צריך לזכור שגם היועץ המשפטי המעורב בזה, והפרקליטת המדינה, שאחר כך בייני, שאחר כך הייתה גם בבית המשפט העליון, אפילו יושב ראש בית המשפט העליון או נשיא, זאת אומרת, היו מעורבים בזה כמה אנשים, וכל האנשים האלה היו אמורים למנוע. וזה שקודם היו פרובוקציות, למשל השבועה הזאת של אבישי רביב ואחרים שהוקרנה בטלוויזיה. בערוץ הראשון, בערוץ הראשון, שרק יעיז לעשות פה ושם בנושאים שקשורים להר הבית ודברים אחרים, אז אנחנו נפגע בו וכו'. בסוף מתברר מי עשה את זה, איש שב"כ. זאת אומרת, פה הייתה השיטה הזאת בהחלט מחזקת את
הטענה על הקונספירציה הקטנה, זאת אומרת, יעשו כאילו מנסים לרצוח את רבין, כמובן שיגנו על רבין, ולזה מתקשר עניין הסרק סרק. אני חושב, במחקריי, שאני יודע מי אמרה את הסרק סרק. אמרה, זה לא אמר. לא, זה אישה הייתה, עד כמה שאני זוכר. עכשיו, היה קול של אישה גם, אתה לא יודע, היה קול, לפעמים אישה כן. וגבר זה אותו קול. למיטב ידיעתי אני יודע מי זאת, אני לא אנקוב בשמה, כי אני לא בטוח, וזה יכול להיות הוצאות דיבה, אבל אם זה נכון מה שאני יודע, וקיבלתי על זה עדויות לא קטנות, אז היא גם כן איזה מישהי מהמערכת, שפתאום צעקה סרק סרק. מה פתאום את צועקת סרק סרק? וצעקת הסרק סרק מחזקת את מה שאפשר לומר, קונספירציה הקטנה. הצעקה הזאת בעצם, דוקטור רובינשטיין, הצעקה הזאת היא זאת שבעצם פתחה פתאום לאנשים כיוון בראש שמשהו כאן בעצם לא מסתדר, ואז התחילו עוד ועוד דברים להתברר כבלתי מסתדרים, נכון? נכון. אז יש עניין הסרק סרק. אחר כך יש עניין ההסרטה, שפתאום היה שם מישהו שעשה סרט שבהתחלה לא ידעו, אחר כך פתאום התגלה, ולמיטב ידיעתי, ואני אומר את זה בהסתייגות, אבל אני מקור טוב מאוד, שאותו אחד שעשה את הסרט, הוא עבד בכל אופן במשרד מבקר המדינה בביקורת השב"כ. אז אני יכול להוסיף לך פה משיחה עם מישהו שהיה עושה איתו מילואים, שהוא היה צלם של השב"כ בעברו. זה אני אומר, מוסיף לך עכשיו, תוסיף, הנה. זה בעצם גם מה שאמר. לא רק צלם של השב"כ, אלא גם במבקר המדינה, אפשר להגיד, אחראי על השב"כ. זאת אומרת, הקשר בין האיש שעשה את הצילומים, כמובן יכול להיות שקם בן אדם, כל יש מצלמות, מצלמים, אבל זה לא סתם צילם, אלא הוא בא, הוא לקח מכונה, הוא עלה על גג של בית, ואחר כך הסתירו את זה, ופתאום גילו את זה. וצריך לזכור גם שהוא התמקד ביגאל עמיר הרבה מאוד זמן, בזמן שכל ההתרחשות קורית על הבמה, או למרגלות הבמה, אבל לא במה שקורה סביב העציץ, שבו עליו יגאל עמיר נשען. נכון, אז זה כמובן שאלה שלא קיבלה פתרון. והיא לא קיבלה, עכשיו, יש לגבי השאלות האלה, ויש כמובן שאלות נוספות, יש שאלה של בית המשפט שם ששפט אותו, ובית המשפט וגם ועדת החקירה שבדקה את העניין לא נתנה תשובות לדברים האלה. עכשיו, אם היא לא נתנה תשובות לדברים, שדי קל היה לתת לחלק מהדברים בוודאי תשובות, אפשר היה לחקור את אותם אנשים, ואותם אנשים הם אנשי הממסד, היא גם מעלה שאלות שלמשל גם המשפט היה במקרה הזה, יש עוד משפטים, היה בעצם הצגה ולא משפט ממש, לא לכבודה של מערכת המשפט בישראל, ואותו דבר ועדת החקירה. עכשיו, בוא נלך רגע ליגאל עמיר. יגאל עמיר היה, אני לא אומר שהוא היה שב"כניק, אבל הוא היה מאבטח שם בחבר המדינות, או בברית המועצות, או אחרי פירוק ברית המועצות. זאת אומרת, הוא קיבל הכשרה בכל אופן בשב"כ להיות מאבטח. לא, זה גם כן מעלה איזושהי שאלה מעניינת, והיא קשורה לזה שאף אחד לא יפריע לו, הרי זה כאילו אזור סטרילי, אזור של אנשים שלא מוסמכים לא צריכים להיכנס, והוא הסתובב שם, אף אחד לא בדק אותו וכיוצא באלה, ועוד בייחוד שהוא היה בעבר איזה מין איש שב"כ, ובייחוד שאבישי רביב היה חבר שלו שהוא איזה קצין בשב"כ, זאת אומרת, הכירו את יגאל עמיר, ואז כמובן נוספת הטענה שבכלל בהתחלה היו לו באמת כדורי סרק, זה מתקשר עם עניין הסרק, אבל אחיו שהיה איזה מין, היה והינו, התחביב שלו זה לעצב כל מיני כדורים מסוגים כאלה ואחרים, הוא זה שבלי שהוא ידע יחליף לו את הכדורים. כל הדברים האלה לא קיבלו פתרון. אבל יש כמה, כמו שאפשר להגיד, טענות קשות. אלה טענות שאפשר לתת להם איזשהו הסבר, אבל יש כמה דברים שהם דברים קשים. באמת, אני אתמקד בשניים. הדבר הראשון הוא, אוקיי, יגאל עמיר ירה. התפקיד של המאבטחים מיד לפתוח עליו באש ולהרוג אותו. לא רק שירה ירייה אחת, אלא ירה כנראה 3 יריות. אם כי יש כל מיני טענות, למשל אחת הטענות שיכול להיות שבכלל אחת היריות זה לא הוא, אלא שוטר שניסה להרוג אותו ופספס ופגע ברבין, ואולי זאת הייתה ירייה קריטית, כי היא בכלל לפי אחת הטענות פגע מקדימה ולא אחורה. שזה, על הנקודה הזאת של הקדימה ולא אחורה, על זה מתרכזים אנשי הקונספירציה,
שהם טוענים כמובן שירו בו כשרבין היה במכונית, ולעומת זאת יש טענות אחרות שירו בו עוד שם. בכל מקרה השאלה נשאלת שהיא שאלה שעליה אין ויכוח שלא ירו ביגאל עמיר. לא ירו ביגאל עמיר. עכשיו, אם הוא ירה רק ירייה אחת, ונניח שהירייה לא פגעה במקום קריטי, היו יורים באמיר והיו הורגים אותו, ואז הוא לא יורד שתי יריות האחרות שנניח שהם אלה שכן גרמו למותו של רבין. אז למה לא ירו ביגאל עמיר? שאלה שעליה אין פתרון, והיא מחזקת מאוד את הגישה הקונספירטיבית. הדבר השני הוא שבית החולים נמצא בסך הכל מרחק של איזה דקה נסיעה מעיריית תל אביב, איפה ששם הייתה כל ההתקהלות או כל העצרת, ורבין הובא לבית החולים אחרי 20 דקות. עכשיו ברור שהזמן שבו מגיע אדם שנפגע לבית החולים, בייחוד אם נפגע קשה, הוא דבר קריטי. ואם הביאו אותו אחרי 20 דקות, אז אפשר לומר, רצח זה גם עניין של מניע. אבל אם הייתה פה רשלנות, אז זאת רשלנות פושעת. למה צריך אחרי 20 דקות? עכשיו, יש עדויות שהמכונית, יש אנשים שראו את המכוניות, אבל יש עדויות שהמכונית שהובילה את רבין בכלל לא נסעה ישירות לאיכילוב, אלא נסעה מסביב וראו אותה ברחוב בן יהודה. מה פתאום הם נוסעים ברחוב בן יהודה? אלה הם שאלות שלא נתנו לזה פתרון. עכשיו יש עוד כמה בעיות לדעתי בפרשה הזאת. דבר אחד, יגאל עמיר, אמנם נניח שיגאל עמיר רצח את רבין, אבל יגאל עמיר הוא בן אדם. ואנחנו נמצאים בעידן שקוראים לו גם דמוקרטי וגם הומניסטי. אוקיי, הוא רצח. ורצח של ראש ממשלה הוא לא פחות מזוויע מאשר אונס ורצח של איזה נערה בת 17. אוקיי, אז עושים לה משפט. קודם כל מתברר שהמשפט היה במידה רבה משפט מחור. זאת אומרת, למשל, העורכי דין של יגאל עמיר לא ממש חקרו, נגיד, אנשי משטרה ואחרים שבדקו את הצד הבליסטי. והתברר שבצדדים הבליסטיים יש בעיות, ולא שמרו את הבדיקות שבדקו לראשונה, ואפשר היה פה, נגיד, לערער דברים, להגיע למה שנקרא ספקות וכו' וכו'. לא עשו את זה. המשפט היה שבעצם נתנו לתביעה לתת כל מיני נאומי רטוריקה, וההגנה כמעט לא תפקדה בפרשה הזאת, לא תפקדה באופן רציני. אבל, אוקיי, מה פתאום עושים לו חוק מיוחד? אוקיי, יגאל עמיר רצח בן אדם, הבן אדם הוא ראש ממשלה, זה לא ראש ממשלה היחיד במדינות המערב, היו עוד כמה ראשי ממשלות, נגיד בשוודיה היה ראש ממשלה, וגם ירו, כמובן את הנשיא קנדי רצחו, אז אוקיי, אז הרוצח יקבל משפט, יישב מאסר עולם, מאסר עולם זה 20 שנה או 30 שנה, להתנהגות טובה ישחררו וכו'. אחת השאלות המעניינות, מה פתאום עשו חוק שהוא לא ישתחרר לעולם? זה מין דבר שאין לו הסבר. עכשיו, אין לו הסבר קל וחומר. למה קל וחומר? כי אם אתה עושה הבחנה בין הימין ובין השמאל בישראל, אז השמאל מתהדר בהומניזם, באנושיות. אם אתה הומני ואתה אנושי גם כלפי רוצחים פלסטינים מסוגים שונים ומשחרר אותם לא אחרי 20 שנה אלא אחרי 3 שנים, למה יגאל עמיר צריך לשבת כל החיים? צד אחד באו ואמרו, עשה דבר היום ונורא. אז כמו שאמרתי, לפי דעתי, זה לא היום ונורא. זאת אומרת, ברור שלא צריך לרצוח ראש ממשלה. מצד שני, ראשי ממשלות או ראשי מדינות מועמדים לרצח. למה יש שב"כ בכלל? השב"כ נועד להבטיח, לא הטעם היחיד, אבל אחד הטעמים לקיומו של השב"כ זה להבטיח את חייהם של ראשי המדינה, וקודם כל המלך או הנשיא או ראש הממשלה. עכשיו, למה כל זה? כי עומדים לרצוח אותו. זאת אומרת, יש לא מעט אנשים שמתעצבנים מסיבות שונות, אידיאולוגיות ואחרות. אז אוקיי, אז רצחו את ראש המדינה. האיש שרצח את ראש המדינה צריך לשפוט אותו כמובן ולשבת. עכשיו, הוא קיבל לא רק כל החיים, לא מאסר עולם, כל החיים, ואי אפשר לשחרר אותו, לא אסור להיפגש איתו, אסור לדבר איתו. איזה היגיון זה אם באמת התפיסה של הממסד היא שיגאל עמיר רצח את רבין? אין ויכוח על זה. אוקיי, תנו לעיתונאים, לחוקרים, לאחרים להיפגש איתו כמו שנפגשים אחרים, הרי בסך הכל עושים הרבה ראיונות בבתי סוהר. בארץ, באמריקה, באנגליה,
אפשר להיפגש עם יגאל עמיר, לשמוע את גרסתו, לשמוע למה, לחקור, נגיד שהוא רצח, למה רצחת, מה הניע אותך לרצוח, וכיוצא באלה. לקחו את הבן אדם הזה, שמו אותו במקום מבודד, אמרו שעד סוף חייו הוא לא ישתחרר, ואסור להיפגש איתו, ואסור לדבר איתו, ואסור להרים אליו טלפון. כל הדברים האלה מעלים את החשד שיש פה הרבה דברים שמנסים להסתיר. עכשיו, מה יכולים להסתיר, או מה הפוטנציאל של ההסתרה? דבר אחד זה הביזיון של תפקוד השב"כ. עכשיו, הביזיון של תפקוד השב"כ בפרשה הזאת של יגאל עמיר, אם אתה חושף את זה, לא מסכן את קיום המדינה. נגיד שאיזה משהו של המוסד שקשור בארץ זרה, בקטר או מקומות כאלה, אם אתה חושף, מסכן אינטרסים לאומיים. איזה אינטרס לאומי מסכן אם רואים שהשב"כ תפקד לא טוב? להפך, זה טוב למדינה שיחשפו את התפקוד הלקוי של הגנה על ראש הממשלה ויפיקו לקחים ולאבא יתפקדו יותר טוב. מצד שני, ההתנהגות הזאת כלפי אמיר וכלפי דברים אחרים שקשורים מראה שכנראה הם רוצים להסתיר דברים אחרים. עכשיו, את אותם דברים שהם רוצים להסתיר, אלה הם שאלות שאין עליהן תשובה, ובסופו של דבר זה גם מטיל ספק בתרבות הדמוקרטית. מה זאת אומרת להסתיר? מה, זכות הציבור לדעת הדברים, אלא אם זה מסכן את ביטחון המדינה. כיוון שכל הדברים שקשורים ליגאל עמיר לא מסכנים שום דבר, להפך, פרסומם רק עוזר לכאורה, אז אם מסתירים את זה, אז אלה הם שאלות קשות שכמובן מחזקות את טיעוני הקונספירציה הגדולה והקטנה. אתה מן הסתם מכיר גם את הטיעונים מסביב לנושא הרפואי. זאת אומרת, לא רק השעות, שעה שנכנס, שעה מה נעשה, אלא איפה פגעו הכדורים וכו'. הרבה מאוד, ושם יש דברים מהותיים שלדעתך הם אמורים להיות מטלטלים, או שזה פרטים שוליים בחוליה הזאת או בחוליה אחרת, בסנטימטר כזה או אחר? תראה, אנשי הקונספירציה, כמו שהגדרת אותם, פרסמו הרי את כל הדברים האלה. כן. גם בספרים וגם באינטרנט וכו'. ובאמת, בין היתר פרסמו גם צילומים וצילומים של רבין, איפה היה, איפה עבר הכדור וכיוצא באלה. מה שאני יכול להגיד שהדברים האלה הם דברים חמורים מאוד, אבל אני לא מדבר עליהם כי אני לא מתמצא בזה. כי הדברים האלה כבר הופכים להיות לדברים מקצועיים. אז יש באמת רופאים שהם גם שייכים לקבוצה החוקרת הקונספירטיבית, שהם טוענים את הטענות האלה, ואני קורא את זה, ואני במקרה הזה לקוח. אבל כחוקר, כן. אני לא יכול להביע דעה, כי זה לא בתחום הידיעה שלי, ואני רוצה לדבר ברצינות, אז אני חושב שזה רציני מאוד מה שהם כותבים, רק אין לי מה להגיד על זה. אז אני רוצה לשאול אותך באופן כללי, כשאנחנו לוקחים את התמונה הכללית, הצגת פה שורה של שאלות, וכמו שאנחנו מאירים ככה בכוכבית קטנה, אלו לא רק אלה השאלות, אלא ישנן עוד כמה וכמה נוספות ברמות כאלה ואחרות. אבל כשאתה לוקח את כל התמונה ככלל, אתה מגיע לאיזושהי מסקנה? מה קרה כאן? אתה לא קונספירטור דגול, נקרא לזה כך. אתה חוקר שמשתדל להיצמד לנתונים כפי שהם מתגלים לעיניך בתחומים שבהם אתה בקיא. מה אתה מבין מזה? מה קרה שם? אני די קונספירטור דגול. קודם כל, הדעה שלי למשל, שבמלחמת יום הכיפורים הייתה קונספירציה. ואני טוען בכלל שקונספירציה היא חלק מההתנהגות, כי בני אדם בדרך כלל, גם בחיים הפרטיים וגם בחיים הציבוריים, מסתירים ליקויים, והדבר הטבעי הוא הקונספירציה. תמיד אתה צריך לשאול איפה פה תמון הכלב, או כמו שרשל הפעם נניח, אז איפה הקונספירציה? כי אנשים לא מתנהגים באופן, אתה יודע, רק למדבב הצדיקים מתנהגים באופן ישר לחלוטין. יש פה מחשבה ושם מחשבה ופה תכנון. אני יודע, למשל, רק אתן לך דוגמה לסבר את האוזן, פתאום בארצות הברית, באטלנטיק, התפרסם משהו על ביבי נתניהו, שהוא נגיד חולה פה וטיפש שם וכיוצא באלה. יכול להיות שגם פה ישנה איזו קונספירציה, ואני לא הייתי אפילו דוחה שזה בתאום עם ביבי נתניהו עצמו, או לא, שיש כוונה מיוחדת, אני יודע, לחתום על איזה הסכם גרוע עם איראן. זאת אומרת, זה לא סתם ככה שפתאום יש דעה על ראש ממשלת ישראל, אלא יש כל מיני כוונות. כן. זה לגבי העניינים האיראנים של היום. אז, 19 שנה אחורה.
מה קורה שם? לגבי, תראה, אם אני מסכם את כל הפרשה הזאת של רבין, של רצח רבין, היא מלמדת כמה דברים יסודיים. והדבר הכי יסודי הוא שמערכת הביטחון, במקרה הזה השב"כ, הוא ברמה נמוכה מאוד. וצריך לזכור שהאיש שאחראי על השב"כ הוא יצחק רבין עצמו, זאת אומרת ראש הממשלה. ונניח שהיה נפגע לא יצחק רבין אלא שמעון פרס, והוא היה הולך לעולמו, היה צריך לפטר את רבין. ומנקודת מבט זאת, האחריות על רצח רבין הוא של רבין עצמו. העניין הזה כמובן אנשים הרי לא יכולים לשמוע. כן. לא יכולים, זה נורא והיום. נו בסדר, בחיים יש דברים איומים ונוראים. אבל מה הלקח בזה? הלקח בזה הוא שאתה לוקח אנשים שהם בכושר נמוך מאוד וביכולת נמוכה מאוד, ואתה שם אותם בראש מערכת הביטחון. אפילו אם הם פופולריים או לא פופולריים, והם מתפקדים גרוע, אז יש לזה תוצאות גרועות. עכשיו, התוצאה הזאת היא באמת תוצאה רעה, אבל גם מלחמת יום הכיפורים היא תוצאה רעה, וגם צוק איתן זה תוצאה רעה, וגם לבנון הראשונה והשנייה תוצאה רעה. זאת אומרת, יש לנו פה, אפילו נניח, אם הייתה קונספירציה, או אם הייתה קונספירציה קטנה, גם העסק הזה, אם אפשר לומר, מצביע על בעיית מערכת הביטחון הלקויה. ובעיניי, כמובן זה קשור לכל המחקרים האחרים שלי, הדבר החמור ביותר זה שלא הרגו פה ראש ממשלה או שם את גנדי, הרי גם רצחו, אם כי לא יהודים, אבל גם יהודים מדי פעם נרצחים. אבל זה שיש מעשי רצח, מאז רצח קין את הבל, יש מעשי רצח בעולם, לפעמים של יותר בכירים, לפעמים שפחות בכירים. לא זאת הנקודה החמורה. הנקודה החמורה של יש לנו מדינה שמערכת הביטחון שלה, במקרה זה השב"כ, אבל במקרים אחרים צה"ל, במקרים אחרים המוסד, הם מתפקדים באופן לקוי מאוד, וזה מסכן את קיומה של המדינה. והדבר החשוב הוא לא שנרצח פה ושם מישהו, הדבר החשוב, האם אנחנו עושים את הכל כדי למנוע פגיעה קשה במדינה, אם לא אפילו למוטט אותה. הרי המדינה היהודית כבר פעמיים בית ראשון ובית שני חרב. צריך להשתדל שבית שלישי לא יחרב. כן. וכמו שאמר הרמב"ם, הסיבה שבית ראשון חרב זה שלא למדו מלחמה וכיבוש ארצות, עדיין מערכת הביטחון הייתה לקויה מאוד, וצריך שזה לא יחזור על עצמו. אז זאת השאלה הגדולה מכולם בעצם, האם אנחנו מונעים את מיטוטה של הממלכה השלישית, נקרא לזה כך. תראה, כל הפרשה של רבין היא סימפטום. כמובן שהיו אחר כך, ניצלו את זה, מפלגות השמאל ניצלו לצרכיהם, אבל זה גם טבעי שינצלו. כל צד מנצל את כל מה שהוא יכול. אנחנו בסך הכל אין לנו תרבות של הגינות פוליטית. אבל לא זאת הבעיה. הבעיה היא שלא מבינים שאנחנו, המערכת היא מאוד לא יעילה. אם היא משיגה את המטרות זה במחיר גבוה מאוד. והרבה פעמים המטרות של האויבים שלנו, הערבים, יותר אויבים פנימיים, לא מי יודע מה, אבל האויב החיצוני, המחיר חשוב לו יותר מהקרקע, אם כבשנו קצת קרקע או לא כבשנו קצת קרקע. החשוב לו זה המחיר שאנחנו משלמים. ובעניין הזה של המחיר שאנחנו משלמים, הערבים מנצחים אותנו. הם מנצחים אותנו. וכשהמחיר יהיה גבוה מאוד, כמו בכלכלה, אז העסק יקרוס, יפשוט את הרגל. וזה אנחנו צריכים למנוע, וכל עניין רצח רבין זה סימפטום לתפקודה של מערכת הביטחון, יותר מה שאם יש איזה יהודי שרוצה לרצוח. יש הרבה יהודים שרוצים לרצוח. אבל אורי מילשטיין, דרך רבין ומורשתו, זה הספר שמומלץ מאוד לעיין בו, לא רק בגלל הפרק הזה על הרצח, אלא באמת להכיר את הפרקים הלא מוכרים בדמותו של יצחק רבין. אני מאוד מודה לך. יום טוב. שלום.